להגיע לשם כי הם לא מסיימים את החודש. הצעירים במדינה הזאת לא מצליחים לסגור את החודש. זאת אחריות של הממשלה לדאוג לצעירים שלה, והממשלה הזאת לא עושה את זה. ביבי ביבי תתפטר, צעירים שווים יותר. ביבי ביבי תתעורר, הצעירים שווים יותר. ביבי ביבי תתעורר, הצעירים שווים יותר. ביבי ביבי בוקר טוב, הצעירים שוב ברחוב. ביבי ביבי בוקר טוב, הצעירים שוב ברחוב. לא יכול להרשות עצמי לגור לבד, השכר רק יורד ויורד. דוח טאוב הוא דוח שבדק את מצב הצעירים בישראל ביחס לשנים האחרונות וביחס לשאר מדינות העולם. ומה המסקנה של הדוח הזה? פשוט בושה. אנשים צעירים במדינת ישראל לא יכולים לקנות דירה, לא יכולים לגדל משפחה, לא יכולים להגשים את עצמם. מדינת ישראל הפכה למדינה שבאה להיות צעיר, הפכה להיות משימה בלתי אפשרית. אי אפשר לחיות כאן. אנשים צעירים עוזבים את הארץ כי אין להם פה עתיק, הם מיואשים. ממשלת נתניהו קוברת את הצעירים, לא מותירה להם שום אופק כלכלי, שום ביטחון תעסוקתי. הזכויות שלנו כצעירים מופרות מדי יום, ותנאי העבודה שלנו, בעתיד הכלכלי שלנו. דוח טאוב שפורסם לפני שבוע חשף שיותר משפחות צעירות צריכות להישאר לגור אצל ההורים כי הן לא יכולות לקנות דירה. להחליף את השלטון, אין לנו ברירה אחרת. האחרונות. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להחליף את השלטון, אין לנו ברירה אחרת.